לראשונה אחרי 7 שנים העלה בנק ישראל את הריבית והכניס את כולם לכוננות ספיגה, נוטלי המשכנתאות, המשקיעים וכמובן הקבלנים והיזמים, שרבים מהם נאבקים כיום כדי לשרוד. האם מדובר בסנונית ראשונה לתקופה של עליות ריבית הדרגתיות, וכיצד יושפע מכך שוק הנדלן בתקופה של ירידה בביקוש והתחלות הבנייה? כדי לנסות ולהשיב על כל אלה, נמצא איתנו כאן היום השמאי והכלכלן ירון ספקטור. שלום לך ירון. שלום רב. אז ירון, יושבת ראש הוועדה המוניטרית, נדין בודו טרכטנברג, אומרת שלמהלך הזה לא תהיה השפעה לשוק הנדלן. אתה מסכים איתה? להחתי כן. העלאת ריבית היא קטנה, היא לא מורגשת. יכול להיות לבעות אולי זה 100 או 200 שקל במשכנתה, זה קטן מדי. כאילו אם היו נוקטים... אנחנו נזכיר 0.15%. כן. אם היו נוקטים צעד אגרסיבי, נניח, כמו שהיה ב-98, שהעלו את הריבית ב-2 וב-4% מצטבר, זה יעשה זעזוע. אבל אם מאכילים אותנו לאט-לאט, זה כמו הסיפור של הצפרדע המתבשלת. שמים את הצפרדע במים חמים, מעלים את הטמפרטורה, היא לאט-לאט מתבשלת, לא יוכל לקפוץ. תזרוק את הצפרדע למים רותחים, עם יד סקליק, החוצה ובורחת. אז זאת אומרת... אז אם מבשלים אותנו כמו הצפרדע המתבשלת... אז אנחנו בעצם לאט לאט רק נתחיל להרגיש את העלאות ריביות האלה. לא, לא עכשיו, אלא בהמשך. כל פעם זה דלתא קטנה, זה לא ישפיע. בוא לא נשכח שמחירי הדירות לא מושפעים מהריבית, אבל לא רק מהריבית. גם מצב הכלכלה הטוב יוצר פה ביקושים, ומעט, כאילו אין כמעט אבטלה, והפריון עולה. אז המשק טוב, וזה בין השאר, גם הריבית משפיעה, אבל לא רק. בסופו של דבר, אחת המטרות של העלאת ריבית זה גם הורדת מחירים. אז אם אומרים שזה לא השפיע כל כך, אז האם אנחנו נראה פה העלאות ריבית נוספות? כבר נראה לי שענינו על זה, לא? כן. צפרדע. אם כן, כנראה נקבל העלאות ריבית נוספות, זה מין איתות לשוק. בוא לא נשכר גם, הריבית היא לא רק רלוונטית לשוק הנדלן. יש לה עוד פרמטרים, ריבית על עסקים, על נכסים מניבים, על שער החליפין, יש לה השפעות רחבות. מה קורה בארצות הברית עם הריבית? אך לא רק בישראל, רק בישראל ורק בזירת הנדלן ורק בנדלן בארץ. אז בכל זאת בנדלן, אז איזה גורמים בזירת הנדלן, קבלנים, שמאים, מי הושפע מזה? ישקלו את המחיר, יש השפעה, אבל ההשפעה תהיה מאוד קטנה כרגע. עכשיו, בכלל רואים העתה כללית בנושא הדירות. הם צריכים להיות מודאגים מזה, אתה חושב? לא, לא מזה, לא מעלה הזאת, מהמגמה. אם כל רבעון או כל חצי שנה נקבל 0.25%, 15%, אז יתחילו להיות מודאגים. אז מה, אם יזהו מגמה שוטפת. למה הם צריכים לדאוג בעצם? איזו סיבה? אנשים שוקלים, הוא גר בסחירות, או שוקל סחירות, או קנייה. אז אם בסחירות הוא משלם 6,000 שקל, ואומר, ב-6,000 שקל אני קונה כך וכך מאות אלפי ומיליוני שקלים, אז הוא יקנה דירה. אם ב-6,000 שקל הוא יקנה 300,000 שקל, אז הוא לא יכול לקנות דירה. הוא שוקל, יש לו הוצאה משפחתית שהוא מוציא לשכר דירה, 6,000, 7,000 שקל, הוא מחליף את זה. זה דווקא מהצד של הסוחרים וראשי הדירות והקונים. ולקבלן עכשיו יעלה יותר יקר לבנות את זה, כי עכשיו הריבית שהוא משלם עד שהוא מוכר וכן הלאה, הריבית תיקר לו את זה. הלוואות הגישור של הקבלנים וכל מי שבונה את הדירות בעצם מתייקרו כרגע. וזה יתגלגל לצרכנים, אתה חושב? ככל שאפשר יהיה. ברור שינסו לגלגל את זה, אבל אנחנו יודעים שזה לא מתגלגל. אי אפשר לגלגל לכל הצרכנים, אחרת הוא היה גם מעלה את המחיר ב-400%, הקבלן. הוא תלוי במה שצרכנים יקנו. עכשיו, שהצרכנים לא יוכלו לקנות, הוא לא יכול לעמוד בהחזר של כל כך הרבה אלפי שקלים בחודש, אז הוא לא יקנה את הדירה, הוא יישאר בסחירות. אז אנחנו מדברים פה שיש מצב שהעלאת הריבית הזאת, או העלאות הקרובות, יגנזו את החלום לזוגות צעירים לקנות דירה, או שאולי זה יגרום את ההפך, אולי אנשים עכשיו ירוצו ויקנו דירה, לפני שיהיו עוד העלאות. כבר לפני כמה שנים בנק ישראל חשש מהמצב הזה של עלייה במשכנתאות, וחילק, היום אתה לא יכול לקבל משכנתה כולה בפריים. נזכור שהריבית שעלתה היא ריבית של בנק ישראל, שמעינה נגזר הפריים. פלוס 1.5 זה הפריים. אז אנשים היום שלוקחים משכנתה, מחייבים אותם לחלק את זה לשלושה חלקים. שליש פריים, שליש ריבית קבועה, ושליש ריבית משתנה צמודה. זה עדיין לא השפיע על הצמודים וכן הלאה. אבל תראה, לעלות ריבית יכול להיות עוד הרבה השפעות במשק, כולל על שווי אגרות החוב ותיק ניירות הערך שלך. אז התמהיל, מה שמציע פה זה בעצם לשמור גם על הלקוחות ובעצם גם על הבנקים, כי אנחנו בעצם תלויים על ההחזר. ולכן שלך. נתנו פה איזו עלה קטנה שעדיין לא מזעזעת כלום. זה לא מכה חזקה ששבש אותנו לגמרי. נקווה שאנחנו נעמוד בעלאות הקרובות. תודה רבה לך, ירון ספקטור. תודה רבה. אז אם כן, נראה כי לאור שיעור העלאת הריבית הזעיר, רוב השחקנים בשוק הנדלן עדיין לא יודעים לצחוק או לבכות, ואולם קרוב לוודאי שאנחנו עומדים בפתחה של תקופה חדשה שתשנה את השוק אחרי שנים שבהן הוא נהנה מפריחה. פריים, קבוע או צמוד מדד, אנחנו בזירת הנדלן נמשיך לעקוב ולכל צופנו להתראות בפעם הבאה.